אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. אנחנו דיברנו על משפט שאמר את הדבר הבא. אם יש לנו טרנספורמציה ליניארית T מ-V ל-V, W1 ו-W2 הם תת מרחבים, T שמורים, ואנחנו הנחנו ש-V שווה W1 סכום ישר עם W2, אם B1 ו-B2 הם בסיסים של W1 ו-W2 בהתאמה, אז הסקנו שתי דברים, או יותר נכון, שני דברים. דבר ראשון, המטריצה של T ביחס לבסיס שהוא איחוד הבסיסים, היא מטריצת בלוקים אלכסונית שמורכבת מ-A1 ו-A2. כאשר A1 ו-A2, כלומר באופן כללי AI עבור I שווה 1.2, היא מטריצה ריבועית והסדר שלה שווה לממד של WI, והיא פשוט המטריצה המייצגת של התת מרחב הזה, לפי הבסיס המתאים. והראינו דוגמה לזה, ועכשיו אנחנו נוכיח את המשפט הזה. אוקיי. נתחיל. קודם כל, נרשום הוכחה. כן? עד לפה היה העסק. עכשיו, הוכחה. רגע. אוקיי, בסדר. ככה, נסמן קודם כל את הבסיסים שלנו. רגע, אנחנו צריכים שיהיה לנו פה מחק זמין. אוי ובוי, עומד לי, גמר לי המחק. לא משנה. טוב, ככה. B1, הבסיס הראשון, שהוא הבסיס של W1, שווה לנו למה? שווה לנו ל-V1 עד VK. בעוד V2, הבסיס של תת המרחב W2, יהיה VK פלוס 1 עד VN. כן, מרחב N ממדי. אוקיי. ואנחנו רוצים לרשום את המטריצה T בבסיס B שלנו, שהוא ייחוד הבסיסים B1 וB2, כלומר ב-B שווה B1 ייחוד B2, שהוא בסיס של המרחב שלנו. שהוא בסיס של המרחב שלנו. אוקיי, אנחנו יודעים ש-W1 הוא T שמור. זאת אומרת, כל וקטור ב-B1, אם יש לנו וקטור ב-B1, אנחנו יכולים להסיק שהווקטור הזה שייך מן הסתם ל-W, זה לא קשור לזה ש... ל-W1, סליחה, לא קשור לזה שהוא T שמור, זה פשוט הווקטור בבסיס של המרחב הזה. אבל מה כן אנחנו יכולים להסיק מזה ש-W1 הוא תת מרחב T שמור, שגם התמונה של הווקטור שלנו היא איבר במרחב W1. אם ככה, אנחנו יכולים לרשום TV1. כן, רואים אותי? אני חושב שכן. אם ככה, אנחנו יכולים לרשום TV1 שווה לנו ל-α1, 1V1, ועוד נמשיך ככה, ועוד α K1VK, כן? ועוד אפסים לשאר האיברים בבסיס. זה כבר ראינו כמה פעמים. לעשות את זה עד TVK, אותו רעיון, α1K, V1, ועוד טטטטה, ועוד α KK, VK, ועוד 0, VK פלוס 1, ועוד טטטטה, ועוד 0, VN. אוקיי? גם W2 הוא תת מרחב T שמור, ולכן אותו סיפור שייך לכאן, רק שנציג אותו כצירוף ליניארי של איברי הבסיס שלו. לכן עבור W2 נקבל ש-T V K פלוס 1, שזה האיבר הראשון בבסיס ששייך ל-W2, שווה ל-0 V1 ועוד טטטטה ועוד 0 VK ועוד אלפא K פלוס 1 פסי K פלוס 1 VK פלוס 1, כן? ועוד טטטטה אלפא N ועוד אלפא N פליס פסיק
k פלוס 1 vn, בסדר? זה נעשה עד t vn. שוב פעם יהיה לנו פה אפסים, בלה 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 בלה. בטח אתם כבר לא רואים. אפסים, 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 ל-vk. מה זה? אפסים ל-vn? לא שבנתי, טוב. ועוד alpha k פלוס 1 פסיק n vk פלוס 1 ועוד תתתתה פלוס alpha n n vn. נכון? יפה. זה עבור w2, זה עבור זה. אם ככה, איך תראה המטריצה שלנו? t של b, t של הבסיס השלם b, שהוא ייחוד של b1 וb2, תראה k. בבלוק הראשון ב-a1 אנחנו שמים את אלה, alpha 1 1, זה t v1 יהיה בעמודה הראשונה, לכן טטטטה עד alpha k1, ואז יהיה לנו פה אפסים, 0 עד 0, נכון? טטטטה, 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 ויהיה לנו פה alpha 1 k עד alpha k k, ופה שוב פעם יהיו אפסים. כן? אני מקווה שאתם כבר מבינים מה אני עושה, וזה לא ממש חדש. פה יהיו גם כן אפסים. פה יהיה alpha k פלוס 1, פסיק k פלוס 1, עד alpha k פלוס 1, פסיק n, טטטטה. אתם מבינים? עכשיו אני לוקח את הוקטורים של w2, alpha n, פסיק k פלוס 1, עד alpha n, n. אוקיי? זאת כל המטריצה שלנו, המטריצה המייצגת של הטרנספורמציה לפי הבסיס B, שהוא ייחוד של הבסיסים B1 וB2, כמו שטען. אוקיי? זה היה אלפא. זה היה סעיף א'. סעיף ב' של המשפט, רגע, מה לא אמרנו סעיף ב'? אמרנו. זה סעיף ב'. סעיף ב' אומר לנו מהו ה-A'ים שלנו. AI שווה ל-TW. אוקיי. אוקיי, רגע. עכשיו, זה, הדבר הזה, הוא A1 שלנו, ו-A1 הוא המטריצה TW1 לפי הבסיס B1. באופן דומה נראה שמה שיש לנו כאן, זאת איזה מטריצה? A2. ובהתאם, מה תהיה A2? היא תהיה המטריצה של המייצגת של TW2 ב-2. כלומר, T בבסיס של B הוא גמא, הוא T, לא, פה יהיה TW1 B1, פה יהיה 0, פה יהיה 0, ופה יהיה TW2 B2. ובזה הוכח המשפט. עכשיו, לא רק זה, אלא שאפשר להבין ולהוכיח את המשפט ההפוך. כלומר, אם יש לנו בסיס, נקרא לו בסיס B, של V, שבו המטריצה שלנו T, מיוצגת על ידי מטריצת בלוקים אלכסונית, על ידי מטריצת בלוקים אלכסונית, אז תת המרחבים, ספן של B1, הבסיס B1, ו-W2, שהוא ספן של הבסיס B2, הם T שמורים ומתקיים, V שווה W1, סכום ישר עם W2, וגם מתקיים, ש-TWI בבסיס BI שווה ל-AI. עכשיו, זה היה עבור כמה תת מרחבים? שמורים? זה היה עבור שני תתי מרחבים שמורים. אפשר להכליל את הדבר הזה, אפשר להכליל את הסיפור הזה,
לסכום ישר של מספר כלשהו של תת מרחבים שמורים, לא משהו ארוך. אוקיי, אז בוא נכליל. אז אם יש לנו טרנספורמציה T מ-V ל-V, טרנספורמציה ליניארית, ויש לנו W1 עד WK, תת מרחבים T שמורים, אלה תת מרחבים T שמורים, בסדר? אלה תת מרחבים T שמורים כאלה, שמתקיים V שווה W1, סכום ישר, כל ה-W'ים, ה-WK. בכל תת מרחב WI, בכל תת מרחב WI, נבחר בסיס כלשהו BI, ל-I מ-1 עד K, כן? לכל תת מרחבים שלנו. אם ככה, אז א', כל זה זה מסקנה, כן? אז א', רגע, אז א', המטריצה T, המטריצה של הטרנספורמציה T, ביחס לבסיס B, שמהו הבסיס B? הוא איחוד של הבסיסים, B1 איחוד עד BK, של V. המטריצה הזאת, ביחס לבסיסים האלה, היא מטריצת בלוקים אלכסונית. היא מטריצת בלוקים אלכסונית. כלומר, מתקיים T של B שווה לנו למה? ל-A1, A2, AK, כן? בלוקים, בלוקים, בלוקים על אלכסון, מטריצת בלוקים אלכסונית. כאשר כל AI שלנו היא מטריצה ריבועית, מטריצה ריבועית, שהסדר שלה, שסדרה, שווה לממד של WI. ב', מהו אם כן ה-AI שלנו? הוא TWI בבסיס המתאים BI. בואו נוכיח את המסקנה הזאת. עבור K שווה 2 הוכחנו. זה המשפט שאמרנו לפני רגע. עבור K כלשהו, הרי ההוכחה היא תהיה באינדוקציה. באינדוקציה, כאשר נשתמש בשוויון W1 סכום ישר WK ועוד 1 שווה לנו ל-W1 סכום ישר של WK פלוס WK פלוס 1. ולא נפרט את ההוכחה. אוקיי. אז הכללנו את המצב הזה באופן כללי יותר. ועכשיו השאלה היא כזאת. מתי אפשר להציג את V כסכום ישר של תת מרחבים T שמורים? מתי אנחנו יכולים להציג את המרחב שלנו כסכום ישר של תת מרחבים T שמורים? ושהרי המשפט והמסקנה שאמרנו דורשים את זה. וגם אם כן, איך אנחנו מוצאים בכלל את התת מרחבים האלה? התשובה לזה היא משפט הפירוק הפרימרי, שעוד נראה אותו בהמשך,
ולפני שנראה את המשפט, אנחנו נדון בכמה מקרים פרטיים של המשפט, ובסופו של דבר נגיע למשפט הזה. אם ככה, משמע, בוא נעשה דוגמה. אז בוא נסתכל על T מביא ל-AV. כן? טרנספורמציה ליניארית ב-R3, אוקיי? שמוגדרת על ידי המטריצה, מוגדרת על ידי המטריצה A שווה לנו ל-מינוס 3, 1, מינוס 1, מינוס 7, מינוס 7, 5, מינוס 1, מינוס 6, 6, מינוס 2. ה-A הזאת היא לא לחסינה, והיא לא לחסינה, והפולינום האופייני שלה הוא t פלוס 2 בריבוע, t מינוס 4. אם ככה, מה מועמדים להיות הפולינום המינימליים שלנו? הרי הם שניים, או זה, או שהרי הפולינום המינימלי מתחלק בפולינום האופייני, מתחלק בכל גורם ליניארי של הפולינום האופייני, אז אפשרות נוספת לפולינום המינימלי היא תהיה t פלוס 2, t מינוס 4. נכון? אז יש לנו שני אפשרויות למה ייתכן והפולינום המינימלי. אם בודקים, רואים שזה, הפולינום הזה, לא מאפס את a, ולכן לא ייתכן שהוא הפולינום המינימלי. אם ככה, מהו הפולינום המינימלי mt? הפולינום המינימלי הוא t פלוס 2 בריבוע כפול t מינוס 4. הפולינום הזה יש שני גורמים זרים, אנחנו רואים t פלוס 2 בריבוע זה אחד מהם, והשני הוא t מינוס 4. עכשיו, אנחנו נסתכל בטרנספורמציות הליניאריות המתאימות להם. מה זאת אומרת? נסתכל על, במקום t קטן, t, הטרנספורמציה שלנו, מינוס 4i, ונסתכל על t פלוס 2i. אוקיי? ונסמן, נסמן ככה. W1 שווה לנו לקרנל של T פלוס 2i בריבוע. W2 שווה גם כן לקרנל של T מינוס 4i. אוקיי? אם ככה הקרנל הם תת מרחבים T שמורים, ולכן אלה הם תת מרחבים T שמורים. קרנל של PA ואימג' של PA הם תת מרחבים T שמורים, ולכן אלה תת מרחבים T שמורים. בואו נמצא אותם. אז בוא נראה. בוא נחשב את A פלוס 2i בריבוע. הלא זה מינוס 1, 1, מינוס 1, יודעים מה? פשוט נראה מה זה יוצא, אני לא רואה טעם בלהראות את המטריצת מעבר וזה וזה וזה. זה מתקבל שזה יוצא 36 כפול 0, 0, 0, מינוס 1, 1, 0, ומינוס 1, 1, 0. אוקיי? אבל אנחנו דיברנו על הקרנל. לכן,
וקטור V שייך ל-W1, שזה שווה קרנל, קרנל של A פלוס 2I בריבוע, אם ורק אם מתקיים A פלוס 2I בריבוע כפול V שווה למה? שווה ל-0. אם ככה, בעצם מה אנחנו רוצים לבדוק? 36 כפול המטריצה שלנו, 0, 0, 0, מינוס 1, 1, 0, ומינוס 1, 1, 0, כפול ה-V, X, Y, Z, שווה ל-0. אנחנו מחפשים את מרחב הפתרונות של הדבר הזה. אנחנו יותר נכון מחפשים בסיס למרחב הפתרונות של הדבר הזה. אוקיי, אתם זוכרים את זה, ואנחנו נמשיך. אם פותרים את המרחב הזה, את המערכת ההומוגנית הזאת, מקבלים ובוחרים בסיס למרחב הפתרונות, מקבלים את B1 שלנו, שזה בעצם V1 שווה ל-0, 0, 1, ו-V2 ששווה ל-1, 1, 0. אם ככה, מה נסיק? נסיק ש-W1 שווה לספן של B1. הנה מצאנו את W1 שלנו. נעשה אותו דבר עבור הגורם הליניארי השני, כלומר, נמצא את A-4i, שזה פשוט המטריצה מינוס 7, 1, מינוס 1, מינוס 7, 1, מינוס 1, מינוס 6, 6, מינוס 6. אם ככה, וקטור V, X, Y, Z, שייך ל-W2, שהוא הקרנל של T מינוס 4i, אם ורק אם, אם ורק אם, 4, סליחה, A מינוס 4i שווה למה? שווה ל-0, נכון? זה קרנל. כלומר, מינוס 7, 1, מינוס 1, מינוס 7, 1, מינוס 1, מינוס 6, 6, מינוס 6, כפול וקטור X, Y, Z, אנחנו מחפשים שווה לוקטור 0, 0, 0. המרחב הפתרונות של זה הוא בעל ממד 1, ואנחנו נבחר בו בסיס. נקבל בסיס למרחב הפתרונות, שזה יהיה ב-2 שלנו, את V3, שהוא יהיה 0, 1, 1. שהוא יהיה 0, 1, 1. אם ככה, W2 שלנו הוא לא אחר מאשר ספן של B2. שימו לב, dimension של W1 זה שווה 2, ועוד dimension של W, סליחה, של W1 של W2 שווה לנו 1, כן? בבסיס יש רק וקטור 1, שזה בדיוק שווה 3, כלומר לממד של R3, שזה שווה 3. כן? נוודא גם כי W1 חיתוך W2 שווה לנו 0, וקטור, קבוצה 0, אם כך נסיק מאלה ש-R3 שווה ל-W1 ועוד W2. סכום ישר. אם ככה נסיק ש-B זה בסיס ל-R3 שווה ל-B1 לחוד B2. זה בסיס של R3 שביחס אליו המטריצה T
T לפי הבסיס B היא מטריצת מה? היא מטריצת בלוקים אלכסונית. בוא נראה מהו T ו-1 שלנו, כן? T ו-1 שלנו, V1 הוא T נציב את V1 0, 0, 1 שזה שווה ל-A כפול 0, 0, 1 שזה שווה ל מינוס 1, מינוס 1 ומינוס 2 שזה שווה למינוס 2 V1 מינוס V2. T V2 שווה למה? ל-T1 1 0 שזה שווה ל-A 1 1 0 שזה שווה ל מינוס 2, מינוס 2, 0, שזה שווה למינוס 2 ו-2. אותו דבר נעשה T ו-3, T של 0, 1, 1, שזה שווה ל-A של 0, 1, 1, שזה שווה ל-0, 4, 4, שזה שווה ל-4 ו-3. אוקיי, אם ככה, אז מה ה-T שלנו? לפי בסיס B ניקח את ה-T'ים של הוקטורים המתאימים ונשים כעמודות. פה נשים כעמודה את T ו-1 שזה בעצם מינוס 2 מינוס 1 0. נשים את T ו-2 0 מינוס 2 0, כן? מינוס 2 ב-V2, פה זה מינוס 2 ב-V1 מינוס 1 ב-V2 ו-0 ב-V3. פה זה 0 ב-V1, מינוס 2 ב-V2 ו-0 ב-V3. פה זה רק 4 ב-V3, ולכן השאר הם אפסים. 0, 0, 4. והנה הבלוקים שלנו. כלומר, זאת אכן מטריצת בלוקים אלכסונית. אכן זאת מטריצת בלוקים אלכסונית. אמנם זה נראה, שלא השתמשנו בזה ש-T-1 ו-T פלוס 2 הם גורמים זרים, אבל השתמשנו בזה. אם נפרק את הפולינום המינימלי לשני גורמים שאינם זרים, T פלוס 2 ו-T פלוס 2 ו-T מינוס 4, כלומר, יש לנו את ה... פולינום T פלוס 2, נכון? זה הפולינום שלנו בריבוע ו-T מינוס 4. יכולנו לפרק אותו ל-T פלוס 2 ול-T פלוס 2 ו-T מינוס 4. אלה שני גורמים, לא זרים. ואז היינו מגדירים W1 שווה קרנל של T פלוס 2I ו-W2 שווה קרנל של T פלוס 2I כפול T מינוס 4I בגלל שהם לא שווים, בוודאי שלא ייתכן שהם סכום ישר, שהרי החיתוך הוא לא אפס. לא נקבל, ש-W1, ש-R3 הוא סכום ישר של W1 ו-W2. ויותר מזה, נקבל ש-W1, לא רק שהחיתוך הוא לא אפס, אלא W1 מוכל
ב-W2. לכן אנחנו צריכים להשתמש בגורמים זרים. אוקיי. נמשיך ונמשיך עם שאלה שאומרת את הדבר הבא. אם יש לנו E בסיס סטנדרטי של R4, כלומר E1, E2, E3, E4, נכון? זה בסיס סטנדרטי של R4. ויש לנו T, טרנספורמציה ליניארית ב-R4, שמוגדרת כך. טרנספורמציה ליניארית מוגדרת כך. TE1 שווה ל-E1 ועוד שני E3. TE2 שווה ל-E2 ועוד E4. TE3 שווה ל-E1 ו-TE4 שווה למינוס E2 פלוס שני E4. סעיף א' יגיד לנו, הראה כי הפולינום המינימלי של T הוא MT שווה לנו T מינוס 2 T פלוס 1 T בריבוע מינוס 3 T פלוס 3. אוקיי? מכך יש להסיק ש-T לא לחסינה. שימו לב ש-T בריבוע מינוס 3, T פלוס 3, הוא לא פריק מעל הממשיים. אוקיי. התת מרחבים שנפרסים על ידי E1, E3 ועל ידי E2 ו-E4, התת מרחבים האלה על ידי E1 ו-E3 ועל ידי E2 ו-E4, אלה תת מרחבים T שמורים. וראו את זה כבר בעבר. אם ככה, נרשום את המטריצה שלנו בבסיס E, רק שנרשום את E בצורה הבאה. נרשום אותו כ-E tag, שהוא יהיה שווה ל-E1, E3, E2, E4. שימו לב, TE1 מיוצג על ידי E1 ו-E3, TE3 מיוצג על ידי E1. כלומר, ה-A1 שלנו תהיה המטריצה 1, 2, מ-TE1, מ-TE3 זה יהיה 1, 0. A2 שלנו יהיה מה? E2, E4, TE2 זה E2 ועוד E4 זה 1, 1, TE4 יהיה מינוס 1, פלוס 2. כלומר, המטריצה T לפי הבסיס E-Tag, כן, ש-E1, E3, E2, E4, לפי הבסיס E-Tag, תהיה שווה למה? תהיה שווה ל-A1, 0, 0, A2, נכון? מטריצת בלוקים אלכסוני. כלומר, 1, 1,
2, 0. ופה 1 מינוס 1, 1, 2. אלה הבלוקים. ופה אפסים. ופה אפסים. אם ככה נזכור שהפולינום המינימלי של t לפי הבסיס e tag הוא הכפולה המשותפת המינימלית של הפולינומים של המטריצות, של הפולינום המינימלי של המינימלים של המטריצות a1 ו-a2. עכשיו שימו לי, a1 היא מטריצה מסדר 2 והיא כמובן לא מטריצה סקלרית. לכן לא ייתכן שפולינום מעלה אחת מתאפס על ידה. כי אם פולינום מעלה אחת מתאפס על ידה, הרי היא מטריצה סקלרית, והגענו את זה פעם. כלומר, הפולינום המינימלי של A1 הוא מסדר 2, והרי לכן הוא הפולינום האופייני שלה. לכן, MA1T הוא הפולינום האופייני של A1, שהוא יהיה t מינוס 2, t פלוס 1. באופן דומה, a2 גם היא לא מטריצה סקלרית, ולכן הפולינום המינימלי שלה הוא גם כן חייב להיות מסדר 2. ולכן הפולינום המינימלי שלה מתלכד עם הפולינום האופייני שלה, כלומר, ma2t שווה ל-t בריבוע מינוס 3t פלוס 3. שימו לב ששני הפולינומים זרים, ולכן הכפולה המשותפת המינימלית שלהם הם פשוט היא פשוט הכפולה ביניהם. כלומר, סך הכל mt יהיה לנו t מינוס 2, t פלוס 1, t בריבוע מינוס 3t פלוס 3. וזה יהיה הפולינום האופייני, המינימלי, של הטרנספורמציה T שלנו. אם הטרנספורמציה שלנו T הייתה לחסינה, הפולינום המינימלי היה מתפרק לגורמים ליניאריים שונים מעל R. אבל T בריבוע מינוס 3T פלוס 3 הוא לא פריק. לכן נסיק שהפולינום המינימלי לא מתפרק לגורמים ליניאריים שונים מעל R, ולכן T לא לחסינה. ולכן T לא לחסינה. סעיף ב' יגיד, סעיף ב' יגיד, T שלנו לא לחסינה. כן? כי זה לא גורם ליניאר, יש בו T בריבוע. סעיף ב' יגיד, מצא את הבסיסים עבור המרחבים W1 W1 שווה קרנל של T מינוס 2i, W2 שווה קרנל של T ועוד i, W3 שווה קרנל של T בריבוע מינוס 3T פלוס 3i, כן, זה בהתאם לגורמים שלנו פה. אנחנו צריכים למצוא את בסיסים עבור המרחבים האלה. אוקיי. אז נרשום שזה 1. ונעשה את אחד.
אנחנו צריכים למצוא בסיס לאחד. אז v איבר ב-w1 ששווה לקרנל של t מינוס 2i אם ורק אימא, אם ורק אם t מינוס 2i v שווה ל-0. כלומר tv שווה 2v, נכון? כלומר הקרנל של t מינוס 2i הוא תת מרחב, לא סתם תת מרחב, תת מרחב עצמי ששייך לערך עצמי למדה שווה ל-2. תת המרחב הזה נפרס על ידי הוקטור e1 ועוד e3 שווה לנו ל-1, 0, 1, 0. ולכן הבסיס b1 של w1 הוא e1 ועוד e3. כלומר הוא הוקטור הזה. שתיים, נעשה עבור זה. שתיים, נמצא בסיס. באופן דומה, W2 הוא תת מרחב עצמי ששייך לערך העצמי מינוס 1. W2 הוא תת מרחב עצמי ששייך לערך עצמי מינוס 1. אם ככה, המרחב הזה נפרס על ידי E1 מינוס 2 E3 שווה לנו ל-1, 0, מינוס 2, 0. אם ככה, הבסיס שלנו B2 של W2 שווה לנו ל-E1 מינוס 2 E3, נכון? שלוש, אנחנו צריכים למצוא עכשיו את זה. כלומר, אנחנו רוצים למצוא את כל הוקטורים v שמקיימים t בריבוע מינוס 3t פלוס 3i כפול v שווה ל-0. אם ככה, אנחנו רוצים לרשום את המטריצה t בריבוע מינוס 3t פלוס 3i בבסיס ב-e tag שלנו. כלומר, אנחנו רוצים t בריבוע מינוס 3t פלוס 3i שזה שווה t בבסיס e tag בריבוע מינוס 3t בבסיס e tag פלוס 3i. עכשיו את t בבסיס e tag כבר מצאנו, אז אפשר לחשב את זה. נקבל שהמטריצה הזאת לפי הבסיס e tag, כן, שהבסיס e tag זה הבסיס e1, e3, e2, e4, נקבל שהמטריצה הזאת היא 1 מינוס 2, רגע, לא טוב, לא מספיק טוב, המטריצה הזאת היא 1 מינוס 2 מינוס 4 3, פה יהיה אפסים, פה יהיה אפסים, ופה זה יהיה 0, 0, 0, 0. אוקיי? פשוט נחשב את זה.
אם ככה, אם ככה, אז אם יש וקטור v ששווה לאלפא e1 ועוד בטא e2 ועוד גמא e3 ועוד למדה e4, אזי לפי המטריצה שמצאנו כרגע, אז t בריבוע מינוס 3t פלוס 3i כפול v שווה לאלפא מינוס 2b פסיק מינוס 4 אלפא פלוס 3 בטא, כן? אחד מינוס שני בי, מינוס ארבע אלפא פלוס שלוש בי, ופה אפסים. אפס פסיק אפס. כלומר, מתקיים שזה שווה אפס, אם ורק אם אלפא שווה בטא שווה אפס. כלומר, v שווה גמא e3 פלוס למדה e4, ועבור אלפא ובטא, אלפא e1 ועוד בטא e2 זה אפסים. לכן, הבסיס של W3 שווה לקרנל של T בריבוע מינוס 3T פלוס 3I. הבסיס הוא מה? B3. הבסיס הוא מה? B3 שווה ל... סליחה, תהיתי פה. זה v שווה לגמא של e2, כן? e4, כן? כי... אוי, גם פה תהיתי. e3. e2, כן? כי זה לפי הבסיס e tag. טוב שתהיתי זה, שתשימו לב. כן, זה לפי הבסיס e tag. כשהבסיס e tag, סדר האיברים בו זה e1, e3, e2, e4, כדי שיהיה לנו תת איברים, תת מרחבים שמורים. אם ככה, הבסיס שלנו הוא E2 פסיק E4. כן? E2 פסיק E4. כי אלפא ובטא התאפסו. עכשיו נרשום. B1 איחוד B2 איחוד B3. נקבל E1 ועוד E3, E1 מינוס 2E3, E2 פסיק E4, פספסתי משהו? כן, אוקיי. עכשיו, יש פה ארבעה וקטורים, 1, 2, 3, 4. אלה וקטורים בלתי תלויים, ולכן הם יוצרים בסיס של b, לכן נסיק ש r4 שווה ל w1 סכום ישר, w2 סכום ישר, ו-w3 סכום ישר. הם עושים את זה עם הסקה משאלה אחרת. סעיף ד' מבקש מאיתנו ככה ד' רשום
לרשום את המטריצה של הטרנספורמציה T בבסיס B שמצאנו, שהוא ייחוד הבסיסים. אוקיי, עכשיו לכל איבר בבסיס הזה נייחס וקטור V1 שווה E1 ועוד E3, V2 שווה E1 מינוס 2E3, V3 שווה לנו ל-E2, V4 שווה לנו ל-E4. אוקיי, ונמצא. TV1 שווה לנו ל-TE1 ועוד TE3. כן? כי זה הוקטורים E1 ו-E3. כלומר זה 2E1 ועוד 2E3, אם מחשבים, זה בעצם פעמיים V1. TV2, ואני כבר אתן את התוצאה פשוט, שווה למינוס V2, אבל התהליך היה את אותו דבר. TV3, שוב פעם את אותו תהליך, זה יהיה V3 ועוד V4, ו-TV4 יהיה מינוס V3 ועוד 2V4. אם ככה, נסיק ש-T לפי הבסיס B יש לנו פה שלושה תת מרחבים בלתי שמורים. לכן, אנחנו מצפים לכמה בלוקים? לשלושה בלוקים, כלומר, המטריצה שלנו תהיה 2, מינוס 1, 1, 1, מינוס 1, 2. והנה הבלוקים שלנו. כלומר, לא ככה, אלא ככה. אוקיי? ככה. אוקיי? הנה מטריצת הבלוקים שלנו. השאר פה הם לא אלא אפסים. והבלוקים האלה הם לא אחרים מאשר TW1B1 עבור הבלוק הזה, TW2B2 עבור הבלוק הזה, TW3B3 עבור הבלוק הזה. אוקיי, סעיף הבא, סעיף A, אומר לנו לבדוק, בדוק, האם הפולינומים המינימליים של הטרנספורמציות TW1 TW2 ו-TW3 הם בהתאמה T-2 T פלוס 1 ו-T בריבוע מינוס 3 T פלוס 3. אז 1 W1 אנחנו יודעים שזה קרנל של T מינוס 2I, אם ככה לכל V ב-W1 מתקיים מה?
ש-T W1 V יהיה שווה ל-TV, שזה שווה ל-2 V. כן? כלומר, אם נעביר אגפים, נקבל ש-T W1 מינוס 2I כפול V שווה 0. כלומר, TW1 מאפסת, אתם רואים, פולינום ממעלה ראשונה, והוא, הפולינום הזה הוא, נקרא לו, M1T, זה T מינוס 2. וזה לכן הפולינום המינימלי של TW1. שתיים, באופן דומה, מראים שהפולינום של TW2 הוא M2T שווה לנו ל-T פלוס 1, ועבור, עכשיו, זה עבור TW2. עד כאן בסדר. עכשיו עבור W3, שהוא שווה לקרנל, אופס, לא רואים בטח. W3 שהוא שווה לקרנל של T בריבוע מינוס 3T פלוס 3I, כלומר לכל V איבר ב-W3 נקבל ש T בריבוע מינוס 3T פלוס 3I V, בגלל שזה וקטור בקרנל, זה שווה ל-0. אבל גם מתקיים ש-TW3V שווה לנו ל-TV, נכון? כלומר, TW3 בריבוע V שווה לנו ל-T W3 כפול T W3 V, שזה שווה ל-T W3 T V, שזה שווה ל-T T V, שזה שווה ל-T בריבוע V. אם ככה, אז את T בריבוע מינוס 3T פלוס 3I V שווה 0, היינו יכולים לרשום גם אם מתקבל התהליך הזה, היינו יכולים לרשום גם במקום T, TW3 TW3 בריבוע מינוס 3T W3 פלוס 3I כפול V שווה לנו ל-0. כלומר, T W3 מאפס את פולינום המעלה 2. MT, הפולינום המינימלי, הוא T בריבוע מינוס 3T פלוס 3. השאלה היא, האם T W3 מאפסת מפולינום ממעלה אחת? אם TW3 מאפסת פולינום ממעלה אחת, הרי צריך להתקיים ש-TW3 מינוס אלפא I שווה 0. אזי TV שווה TW3V שווה לנו לאלפא V, נכון?
נעביר אגפים ונכפיל ב-V. V איבר ב-W3. אנחנו יכולים לומר T בריבוע V שווה T בריבוע W 3V שווה לאלפא בריבוע V, נכון? אלינו בריבוע. אם ככה, נציב את, בזה, את זה ב-T בריבוע מינוס 3T פלוס 3IV. אם ככה, T בריבוע V שווה אלפא בריבוע V, ו-TV שווה לאלפא V, אז יוצא לנו אלפא בריבוע מינוס 3 אלפא פלוס 3 כפול V שווה 0. אבל אלפא בריבוע מינוס 3A פלוס אלפא לא שווה 0 לכל אלפא בממשיים, נכון? זה לא מתפרק מעל המשיים לגורמים ליניאריים, זה לא מתפרק, אין לו שורשים ממשיים. לכן זה לא שווה 0 לכל אלפא משי. אבל זה שווה 0. לכן קיבלנו ש-V שווה 0, אם ככה. כלומר, קיבלנו הוקטור היחיד ששייך ל-W3 הוא וקטור ה-0. אבל זה לא נכון. וזה לא נכון. כי מה מצאנו? מצאנו בסיסים למרחבים שלנו, ו-W3 בוודאי לא היה שייך אליו רק וקטור ה-0. מה מצאנו שהבסיס שלו? הבסיס שלו היה מורכב אני לא רוצה עכשיו את הבסיס שלו, אבל הבסיס שלו היה מורכב מאיברים שהם כמובן לא רק וקטור ה-0, לכן קיבלנו פה בעצם סתירה. לכן TW3 זאת סתירה. לכן נסיק ש-TW3 לא מאפס את שום פולינום ממעלה אחת, לכן הפולינום מינימלי ש-TW3 הוא פולינום M3T שמצאנו לאל, כלומר, M3T שווה ל-T בריבוע מינוס 3T פלוס 3, ונשים לב שהפולינום המינימלי הכללי הוא לא אחר מאשר M1T, M2T, M3T, וזה הכל. ככה עשינו סעיף A, ומצאנו שהפולינומים המינימליים הם באמת בהתאמה הפולינומים האלה. ואני יודע שהשיעור הזה היה קצר, אבל אנחנו נמשיך בפעם הבאה. זה שוב פעם החלק ב' של תת מרחבים שמורים בפירוק הפרימרי. אני מקווה שיהיה עוד חלק. קרדיט לא לי לספר של האוניברסיטה הפתוחה. אם יש בעיות וטעויות, בבקשה לכתוב. תודה לכם, וזה הכל.